שלום, אני קובי אפללו ואתם מאזינים לרדיו קול אחר. בוקר טוב, אתם על 106 FM, רדיו קול אחר, פותחים עוד תוכנית של האוהבות הצעירות בנושא אהבה. כאן באולפן אני, יובל, ואיתי נמצאת ירדן, הרווקה הנחשקת. היום בתוכנית נדבר על מה טוב יותר, זוגיות או חיה רווקות. נדבר על אהבה, זוגיות ומה שביניהם. ויש הרבה ביניהם. אני רוצה להבין, מה כל כך טוב בזוגיות? חברות שלי, לכולן כמעט יש חבר, מדברות רק על הבעיות, על הריבים. ספרי לי, יובל, מה כל כך טוב בזה? מה זאת אומרת? בזוגיות יש גם חלקים יפים. ניקח לדוגמה את נושא הימי הולדת. ביום הולדת האחרון של קים, חבר שלי, לקחתי אותו לשייט ביחטה. יום הולדת קודם עשיתי לו טייס לאום אחד, פעם גם הפכתי אותו לנהג מרוצים. זה נשמע שבמקרה שלך זה ממש כמו המרוץ למיליון. מאיפה כל הכסף להפקות האלה? תלמדי ממני, אני יוצאת לדייטים והכסף יוצא בעיקר עליי. וזה מזכיר לי סיפור מצחיק. לפני כמה חודשים היה לי כזה דייט מטורף. הבחור שיצאתי איתו באמת קצת חי בסרט וחשב שכסף זה שם המשחק. הכל התחיל נורמלי, קבענו בשבת בבוקר, הוא אמר לי, תבואי עם בגד ים. אוקיי, פה חשדתי. מפה לשם הגענו למלון דיוויד אינטרקונטיננטל בתל אביב, ומי ששמע עליו, זה התברר כמו הפקת יום הולדת, שבכלל יום הולדת שלי היא חצי שנה אחרי. הוא ממש דאג לכל פרט, הגענו לספא, ג'קוזי, בריכה. את לא מבינה, ממש כאילו השקיע ברמה מוגזמת. נשמע שהיה ממש טוב. תראי, על פניו זה נשמע כאילו באמת נוצץ ומבטיח, אבל בואי נגיד שיום אחרי הוא לא קיבל ממני שיחת טלפון. לא הבנתי. נהנית, הוא השקיע, טרח בשבילך, איפה הייתה הבעיה? בדיוק, בהקשר הזה זה מוביל אותי לטיפ הראשון שלי. בנות, גם אם הוא אוסף אתכן עם מכונית מפוארת, לוקח אתכן למסעדת יוקרה, מזמין ארוחה, בת 3 מנות וגם משלם. כל עוד הוא לא פותח לכן את הדלת של האוטו, זה לא שווה שום דבר. האמת שנכון, אני נוטה להסכים איתך. יש איזשהו קסם בדבר הזה שנקרא החיזור של פעם שפשוט עושה את שלו. בנים, הרצון להשאיר רושם טוב הוא לא בהכרח בכמות הכסף ששפכתם בדייט. מסתבר שלא כל הנוצץ זהב תמיד, אה ג'ורדי? יאללה בלגן! אז אתה נותן לי משהו כזה? קל. אוקיי, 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 שים גיטרות. ג'ורדי, ג'ורדליש, בן אל דבוש, סטאד בוי, אוי אוי אוי. היי, אף פעם לא ראיתי עוד חיוך כזה, אחת כמוך בטח שומעת את זה הרבה. ואין מצב אני יוצא מפה לבד, כמעט הלכתי כבר אז כמה טוב שבא. יובי, תגידי, ידעת שבסוף השיר זהב הייתה הצעת נישואין אמיתית? די, וואלה? כן, נו, אבל מה איתך? אין איזה הצעת נישואין באופק, מה עם קים? תראי, נכון להיום שאינו סטודנטים, אז כמו שאומרים פרה פרה. מה שכן אני יכולה להגיד לך, שהטבעת על האצבע היא לא מהווה מבחינתי איזושהי הבטחה או חוזה לטווח ארוך. מה שחשוב זה להתעסק בקשר עצמו, לשמור על כבוד, אכפתיות, והכי חשוב, תקשורת טובה. אחרת כל החבילה יכולה להתפרק. אפרופו פירוקים, לא מזמן יצא לי לראות את אחוזי הגירושים בישראל. על פי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אחוז הגירושים בישראל מתוך הזוגות שנישאו באותה שנה הוא 27%. תקשיבי טוב יובל, זה אומר שזוג אחד מתוך ארבעה עתיד להתגרש. ונחשי מה? מה? עם השנים זה ממש לא הולך לרדת. מה את אומרת? כן, עצוב לשמוע. שאלה לי אלייך. היות וכבר קטלגת אותי בתור הרווקה הנחשקת. אשאל אותך בתור מישהי שנמצאת בזוגיות יציבה מזה זמן רב. מהי הנוסחה לשמור על זוגיות טובה? תראי, אין נוסחה מדויקת ולא על כל מערכת יחסים אפשר באמת לשמור. גירושים קורים לפעמים כתוצאה מדברים שלא בהכרח אפשר לצפות מראש. אבל למה לחשוב שלילי? מה שמביא אותי לטיפ השני, בזוגיות, בין אם נשואים או לא, נראה כי דרך המלך הצלחה מבוססת על הדדיות ותקשורת. יובל, מה שורה התחתונה בעצם? בינתיים זה נשמע כאילו את זורקת מילים יפות לאוויר.
השורה התחתונה זה שלא תדרשי מהבן זוג שלך שיתנהג בצורה מסוימת, אם את בעצמך לא מסוגלת להתנהג באותה צורה. הסוד הוא להיות שם אחד בשביל השנייה, בטוב וברע, לתמוך, להקשיב, לפרגן, לדבר על הכל ולזכור שלפני שאנחנו בני זוג, אנחנו קודם כל חברים הכי טובים. והאמת ירדן, שיש לי שיר שיתאר בדיוק למה אני מתכוונת. בואו נשמע Stand By You של The Partner. I'll stand by you, I'll stand by you, won't let nobody hurt you. היי היי יובל, כמה קיצ'יות בשיר אחד, אבל בהחלט נוגע ללב. אני שמחה שאת חושבת ככה, אבל עזבי, יש לי רעיון גאוני. בואי נכניס קצת פלפל לתוכנית ונשחק משחק. יאללה, נשמע מעניין, שוט. את ואני עושות דו-קרב, זוגיות נגד חיי רווקות. אני אומרת יתרון של זוגיות, ובהקשר של אותו יתרון, את מחזירה לי מה טוב בלהיות רווקה. אני אתן לך דוגמה. Okay. נניח, אני אומרת שלי יש תמיד מישהו שמחבק אותי בלילה, ואת יכולה מנגד לענות לי שאף אחד לא לוקח לך את השמיכה. הבנת? יאללה, זורם. מאזין. מאזינות, כמובן שגם אתן שם הבית או בנסיעה יכולות להשתתף בדו-קרב ולחשוב מה אתן הייתן אומרות. ירדן, את מוכנה? ברור, אל תדאגי, תמיד תהיה לי תשובה לכל דבר שתגידי. בואי נראה. יתרון ראשון, אני טסה למלא חופשות רומנטיות באירופה. אין כמו להיות רווקה בדרום אמריקה. את משלמת על הארוחות שלך. אני שוקלת גם 10 קילו פחות. זה היה אחד טוב. בואי נמשיך. אני מקבלת מלא מתנות ובגדים מהבן זוג שלי, סתם ככה, בלי שום סיבה מיוחדת. אני יכולה ללבוש את אותו הבגד לכל דייט, בלי לשבור את הראש כל פעם. אני הולכת לסרט מהיר ועצבני עם החבר. אני הולכת לסרט 50 גוונים של אפור. כשאני בחול, יש מי שדואג לי. עזבי אותך, כשאני בחול, אין מי שחופר לי. כל דבר אנחנו עושים ביחד. אבל אף פעם אין לך באמת זמן לעצמך. אוקיי. הנה אחד מאתגר, יש לי מישהו שאוהב אותי כמו שאני. גם עם השערות שאת מרשה לעצמך כבר תקופה לא להוריד יובל. אני מאוהבת. את מאוד משעממת. אוקיי, אוטש, זאת הייתה מכה מתחת לחגורה. סתם לא התכוונתי, את יודעת שהכל מאהבה. יאללה, רעיון מגניב היה הדוף קרב הזה, שיחקת אותה. כן, בהחלט היה משעשע, רק חשוב לי להעביר שהכל כמובן נאמר בנימת צחוק, וכל אחד עם הפרשנות שלו. אגב, פרשנויות, זה זמן טוב לעבור לשיר הבא של אפרת גוש, ונשמע מהי הפרשנות שלה על המילה אהבה. שוב לבד, שוב זרה, שוב רוקדת מסיבה, שוב מוכרת, שוב יפה, שוב שותה, שוב שותה, שוב שיקור, שוב צוחקת. פינתנו באהובות הצעירות. מאזינים ומאזינות יקרים, אל תשכחו להיות אתם, בין אם אתם בזוגיות או לא, וזה הטיפ הכי טוב שנוכל לתת לכם. אין ספק. מקוות שנהנתם ושהטיפים שלנו סייעו לכם. זכרו שלעולם טובים השניים מן האחד, אבל גם האחד חשוב לא פחות. בתוכנית הבאה הטיפים לאיך מתנהגים בדייט הראשון. שיהיה לכם המון בהצלחה, יום טוב, ותודה רבה שהייתם איתנו. תודה גם לעמית ולאילנה. ולי וליובל. ביי. רדיו קול אחר.